בספרו קהילות מדומיינות, מתאר בנדיקט אנדרסון את קברי החייל האלמוני כסמל רב עוצמה של הלאומיות המודרנית. גם אצלנו, הזיכרון והשכול בשירות האתוס הישראלי. בתי העלמין הצבאיים שמתמלאים בעשרות אלפי מבקרים, מהווים כאין בתי כנסת של הישראליות. אך תרבות השכול שתמיד הייתה מדורת השבט, נסדקה בשנים האחרונות. עם השנים אתה חייב להתמודד לבד, ומאותם ציוו לנו את החיים, אנחנו חייבים לשרוד ולהמשיך לחיות כמה שיותר. ציוו לנו את החיים, מה אתה מקשר אם ציוו לנו את החיים? הם היו שמחים היום לחיות איתנו, ואנחנו לא רצינו את זה. רק מישהו עשה טעות, אז תבואו תבקשו סליחה. נמאס מהקלישאות האלה, מה אתם רוצים לנקות את המצפון שלכם שאתם אומרים, הם במותם ציוו לנו את החיים? דמם שנשפך על רגבי האדמה, מרווה את הארץ ומאפשר לה להפוך למה שהיא, גם פורח ומסגשג. הייתה לי אכזבה מאוד מאוד גדולה מיום הזיכרון. מה שאני זוכרת ממנו זה שהופכים אותו למפגן פוליטי באיזו תורה. שר הביטחון כותב לי איזה איגרת מטומטמת שאני צריכה לשמוח שהבן שלי מצטרף לחללי צה"ל בתור גיבור. הבן שלי לא היה גיבור, הוא היה איש מילואים שעשה את מחויבותו. ורוב הנופלים, אני רוצה להגיד לך, הם לא גיבורים. גם פרופסור יגיל לוי מתאר בספרו היררכיית המוות תיאוריה חתרנית ומרתקת על שינויים שחלו בתיעדוף מחיר הדמים שהחברה הישראלית מוכנה לשלם בעימותים צבאיים. שלום לכם וערב טוב. אנחנו פותחים עם חקירת התאונה הטרגית בדרום. מסוק קוברה של חיל האוויר התרסק בלילה סמוך לקיבוץ רבדים. שני טייסיו נהרגו. הם נהרגו בגלל כשל טכני. הרוטור האחורי נשבר והתנתק. כשקורה לך אסון כזה, אתה בעצם, כל העולם נצבע בשחור. בלב פנימה, כשאני לבד, אף אחד לא רואה אותי. זה כבר עצב, זה כבר מחלה כרונית. הלב כבר שבור לנצח. חלק מהשינוי שחל בתרבות השכול הוא הופעתם של טקסי זיכרון אלטרנטיביים, שמפרקים את הקשר הגורדי בין השכול ללאומיות. אני הרבה שנים, המון המון שנים לא הלכתי לטקסי יום זיכרון קונבנציונליים, ממלכתיים, כי הם מאוד הכעיסו אותי ולא מצאתי אותה, את עצמי שם. גרמו לי זרות וניכור. ולפני 5 שנים הגעתי לטקס של לוחמים לשלום, ופתאום משהו נפתח, הרגשתי בית, הרגשתי שיש מקום, שיש בו ערכים שאני מאמין בהם, כי זה טקס שבאמת מנסה לא רק להתרכז במתים, אלא גם להסתכל קדימה ולדבר על מה הטוב לחיים. קיומו של טקס יום הזיכרון המשותף עורר את מחאת ארגוני הימין הקיצוני ששלחו את עתודת המפגינים שלהם למשמרת מחאה קולנית מחוץ לאולם. הם נורא מצחיקים אותי כי האולם פה מלא מלא אנשים שאיבדו את יקיריהם, אז מי מבזה את זכר הנופלים? אלה שאהבו אותם וגידלו אותם וגדלו איתם, שבישבים בפנים, או הם שאני לא בטוחה אם יש להם מישהו שנפל, אני מקווה בשבילם שלא. האנשים האלו הם שמביאים את המלחמה, הם שכן רוצים את המלחמה ובכלל לא מכבדים את המשפחות השקולות. אני אסיר לשעבר, גם לי עליי אמרו טרוריסטי. בבית מסבט הייתי בגיל 14. ובצד הפלסטיני מסתכלים על זה כגיבורים, בדיוק כמו בצד הישראלי שיש להם את הגיבורים של ארגונים שהיו בתקופת הבריטים שלחמו. הקמתן של עמותות פרטיות לתמיכה במשפחות השכולות מלמדת על הפער העצום בין הקתרזיס הלאומי לבין שגרת האבל היומיומית שהמשפחות חוות. אם לפני 50 שנה, אני, התפיסת השכול הייתה לאימא או אלמנה שנפל לה קרוב, היא הולכת עם בגדים שחורים מכף רגל עד ראש, הולכת חפויית ראש, ואין לה חיים, נגמרו לה חיים מהרגע שהבן שלה נפל. העמותה
השביתה שלנו מחוללת שינוי בכל תפיסת השכול. הרע מכל קרה, אבל תצאי מהבית. את ראויה לצאת מהבית. את ראויה לחיות. אם אני אלך למקום שאין שם אנשים עם השכול, אז אני גם מסתכלים עליי כל הזמן. אני רואה איך אנשים עוקבים אחרי כל דבר. זה פשוט לא נוח. מערב פסח, לקראת פסח, יש ירידה, דאון כזה, שנכנס למשפחה, שהשיא שלו הוא ביום העצמאות. במדינה הזאת הם חושבים שביום הזיכרון הם עשו לנו משהו גדול. לא, הם לא עשו, הם עוד לא ביקשו. אני עוד לא שמעתי את המילה סליחה מאף אחד. אני רק שמעתי איזה גיבורים. איזה גיבורים? מה אתם עושים זילות במילה גיבורים? תהליכי השינוי בשיח המשפחות השכולות מלמדים דווקא על התבגרותה של החברה הישראלית. הטקסים, המשפטים מלאי הפאתוס, מתחי הכבוד, כולם חדלו מזמן למלא את החלל העצום שנפער בחייהן. ובכלל, כדאי היה שכחברה ניתן מקום לשיח האישי הממושטר תדיר על ידי ההיבריס הלאומי.